ועכשיו מתעשיות צבאיות לחינוך. מנכ"ל המכללה החברתית-כלכלית הוא רמי הוד. שלום רמי. אהלן. שלום. אנחנו מדברים על קיצור החופש הגדול, שזה בעצם, כמו שמגדיר את זה שר החינוך, זה לא פיילוט, זה משהו עמוק, וזו לקיחת אחריות, מילים גבוהות מאוד. האם נראה לך הדבר הזה מהלך הכרחי, אתה יודע שחלק מהמימון של הדבר הזה, בהתחשב בזה שתקציב משרד החינוך הוא השני בגודלו אחרי תקציב הביטחון, למשל הקרן לידידות ומפעל הפיס יממנו חלקים גדולים מהדבר הזה. האם זה ראוי? תראי, קודם כל אני חושב שאנחנו נמצאים כאן באיזשהו מלכוד. מכיוון שמצד אחד, אני חושב שזה די ברור שהכוונה של משרד החינוך בעצם לבוא ולקחת אחריות על משהו שנמצא אצל ההורים, העובדה שמשפחות מבזבזות המון כסף בתקופת החופש הגדול. אני חושב שהכוונות הן כוונות טובות וראויות, וטוב שהמדינה תיקח אחריות על האזרחים שלה. אגב, נדמה לי שעוזרים פה רמי גם לאנשים שלא יכלו לממן קייטנות קודם, כי אנשים למשל שהם באזור אשכול 1-4 שבכלל לא יכולים לעבור בעניין הזה בחינם, שזה מהלך מאוד יפה. תראי, אז מצד אחד זה מהלך יפה, ואני חושב ששר החינוך באופן כללי הוא שר הרבה מאוד כוונות טובות ומאוד מאוד נמרץ. מצד שני, כן? זאת אומרת, לצד זה שיש כאן איזשהו שיפור במצב הקיים. אנחנו רואים כאן בעצם החרפה של מגמות ההפרטה ואי השוויון שמתחוללות במערכת החינוך. זאת אומרת, אם המדינה כבר לוקחת אחריות, למה מי שמפעיל את התוכניות האלה צריכים להיות ארגוני מגזר שלישי? והיום בבתי ספר ובכל רשות מקומית אפשר למצוא תוכניות של שרי אריסון ותוכניות של קו-אופ הכחול ותוכניות לחינוך דמוקרטי, חינוך הומניסטי, מהימין הרדיקלי עד השמאל הרדיקלי. אנחנו צריכים לשקם את החינוך הממלכתי בישראל, כי אנחנו צריכים לשקם את החינוך הציבורי, ואם משרד החינוך לוקח אחריות ולסבסד, כן, שוב, שזה מהלך מאוד מאוד יפה, למה לתת את האחריות בידיים של ארגוני מגזר שלישי עם שלל האג'נדות הנפטרות הסמויות והגלויות שמחזיקות בידיהם? כלומר, לא סתם השאלה הראשונה שלי הייתה זו, שאומרת שבעצם הקרן לידידות ומפעל הפיס מממנים פה דברים כשמדובר בתקציב חינוך, שהוא תקציב מספר 2 אחרי משרד הביטחון. היום אני חוזר, בבית ספר ובכל רשות מקומית אפשר למצוא המון ארגוני מגזר שלישי. התופעה הזו בעצם פוגעת בחינוך הממלכתי בישראל, ובצורך שלנו כחברה בעצם לבוא ולקבוע איזשהו קוריקולום, כן, איזושהי תוכנית ליבה שנמצאת באחריות של המדינה, כן? זה דבר ראשון. זאת אומרת, אני לא מבין למה ארגוני מגזר שלישי הם אלה שצריכים להפעיל את התוכנית הזאת. אגב, כן? מה שחשוב לזכור שמדובר בארגונים שמעסיקים מורי קבלן, שזו תופעה שאני חושב שכששר החינוך בעצם נכנס לתפקיד שלו, הוא אמר שתוך 2 לא יהיו יותר בישראל מורי קבלן. אבל הארגונים האלו הם אלו שמייצרים את מורי הקבלן, כן? אז זאת בעיה אחת. עכשיו, בעיה שנייה, שוב, יש כאן שיפור מסוים במצב, אבל עדיין, כן, אנחנו רואים תופעה של תשלומי הורים בשנים האחרונות, הם משתוללים. כן, מערכת החינוך בישראל, בדומה מאוד למערכת הבריאות אגב, היא מערכת שנשענת יותר ויותר על הון פרטי, כן, ופחות ופחות על תמיכה ציבורית. למה שהורים ישלמו בכלל? למה, כן, אם מדובר כאן בעצם בסוג של הרחבה של החינוך הפורמלי, ושל לקיחת אחריות של המדינה על חלק מהחופש הגדול, למה שהתשלום הזה בעצם יעבור לידיים של ההורים? אז שוב, אני חושב שיש כאן איזושהי מגמה מורכבת. מצד אחד כן אפשר לראות שיפור, מצד שני הדבר הזה רק הולך ומחריף את מגמות ההפרטה ואת הכניסה של ארגוני המגזר השלישי לתוך החינוך הממלכתי הציבורי שלנו. כן, רמי הוד, מנכ"ל המכללה החברתית-כלכלית, תודה רבה לך וחג שמח גם לך. חג שמח, תודה לך.